מסוגלות להרוג. יש להן עוקץ ארסי במיוחד. הן נהנות לקרוע נתחי בשר מגוויות בעלי חיים, והן אחד האויבים הקטלניים של האדם. אלה הן הצרעות לאנשים ולבעלי החיים בעמק הירדן, הנאלצים לחיות ביניהן. נוכחותן מעוררת פחד מתמיד, וכך בדיוק הצרעות אוהבות זאת. למען האמת, הישרדותן עשויה להיות תלויה בכך. וזהו בעצם עוקץ הסיפור.